ישנה שאלה, למה בעצם צריך להתפלל? הרי הקדוש ברוך הוא אוהב את בניו, אוהב אותנו, יודע בדיוק מה אנחנו צריכים, אז שייתן. למה צריך שאנחנו נבקש ונתחנן? אבל התשובה נמצאת במהות של כוח הדיבור שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, מה שאין בשום בעל חיים אחר בעולם. אין מצב אצל בעלי חיים יכולת לתקשר בשיחה כמו בני אדם, הרי יש דומם, צומח, חי ומדבר. האדם הוא נראה כמו בעל חיים רגיל, אבל מה שמאפיין אותו זה שהוא מדבר. יש לו את היכולת לתקשר. בני אדם רואים, גם בעלי חיים רואים. בני אדם הולכים, גם בעלי חיים הולכים. אבל האדם יכול גם לדבר. יש לו את העוצמות האלה, את היכולות האלה מבחינת הפעילות הגופנית. חוץ מכוח הבחירה שיש לאדם, שזה עוד עניין. מבחינת הפעילות שיש בגוף, האדם הוא מדבר. כי באמת הדיבור זוהי תכונה אלוקית. אנחנו רגילים לראות את פלאי גוף האדם. הפלא הכי גדול זה דיבור. אדם מוציא אוויר מפיו, ועל ידי נענוע של שפתיים, שיניים, לשון וכו', הוא מוציא מילים, מביע רעיונות, אחרים מבינים על מה הוא חושב, מה הוא מתכנן, מה הוא רוצה. כשיש שני בני אדם שהם חברים, אתה רוצה להראות לו שאתה אוהב אותו, אתה נותן לו חיבוק. אתה לוחץ לו את היד. אבל הקשר עם הקדוש ברוך הוא לא קשר פיזי. אינו גוף ולא דמות הגוף. איך האדם מתחבר לאלוקים, איך האדם מתקשר לבורא עולם? על ידי התפילה. כשהאדם מתפלל, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מבקש ממנו, זה יוצר סוג של קשר בין האדם לבין הבורא. לכן צריך לדעת סוד גדול. לפעמים יש קשיים לאדם, והוא מנסה למצוא פתרונות. בעיות פרנסה, אז הוא מחפש עבודה, בעיות בריאות, הולך לרופא. בסדר גמור, כך צריך להיות. יש השתדלות טבעית שכל אדם צריך לעשות. אבל אסור לו שישכח את הכוח של התפילה. כי לעתים הקושי הגדול שמגיע זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא מרגיש שהאדם הזה לא מספיק מחובר אליו. האדם הזה שכח את הקדוש ברוך הוא, לא פונה אליו, לא מדבר איתו, לא מבקש ממנו. אז פעמים שיש קשיים שבאים לאדם כדי לעורר אותו, לעשות חשבון נפש ולפנות לקדוש ברוך הוא מתוך כאב. ובאמת רואים שאפילו אנשים רחוקים מאוד, שהם אפילו הגדירו את עצמם אתאיסטים, אבל כשפתאום רואים שהגיעו לקרן זווית ואין מנוס, או שהוא בים עומד לטבוע, פתאום צועק אלוקים. אבל תמיד אמרת שאתה לא מאמין בזה, אז פתאום עכשיו אתה... אבל בתוך תוכו יש לו את הידיעה הזאת שיש בורא לעולם. רק היצר מבלבל אותו, אומר מה, אם יש אלוקים, אז אני צריך להתנהל לפי החוקים שלו. אז הוא מעדיף להגיד אין אלוקים, אבל הוא יודע שהוא עובד על עצמו. שהוא לא באמת סבור בפנימיות שלו שאין אלוקים, אלא זה נובע יותר מבלבולים של היצר, כמו שהקסלי כתב בסוף ימיו, מאמרו, כך הוא קרא לזה, למאמר שהוא כתב, הוא קרא וידויו של כופר. ובמאמר הזה הוא כותב שכל חייו הוא נלחם בעד האבולוציה ונגד האמונה, בגלל שהוא לא רצה שיגידו לו מה לעשות. בעיקר הוא דיבר על נושא של נשים וכדומה, שזה היה לו מאוד קשה, אז הוא רצה להיות פרוץ בכל הדברים. אם יש אלוקים אתה צריך להיות מוגבל, אז הוא העדיף לומר שאין אלוקים. כשהאדם פונה לקדוש ברוך הוא, מתפלל אליו, הוא מתחבר. וצריך לדעת סוד גדול. פעמים שבשמיים יש שפע גדול שצריך להגיע לאותו אדם. אם זה הצלחה בפרנסה, בזוגיות, שפע גדול שממתין לו, אבל הצינור שאמור להוריד אליו את השפע, והשפע שצריך להגיע, נמצאים אחד ליד השני, אבל צריך את התפילה שהיא תכניס את זה פנימה. שבאמת זה ירד לאותו אדם. זה כמו שאמא רואה שהתינוק שלה ישן שעות רבות, והוא צריך לינוק ממנה 4 שעות, 8 שעות, 12 שעות. היא לא תוותר לו, היא תציק לו עד שהוא יתעורר וינק ממנה לטובתו. היא יכולה להסתדר בלעדיו, אבל כואב לה עליו, היא רוצה שהוא ינק. כך כשהאדם מנותק מהקדוש ברוך הוא, לא מתפלל, אז הוא לא מחובר. אז הקדוש ברוך הוא יכול אפילו להציק לו כדי שיתחבר אליו לטובתו, כדי שיוכל לקבל את השפע הגדול הזה.